הסלון האווירי שהתקיים בפריז, מותר לומר בקיצור, שזהו יריד בינלאומי של מטוסים מכל העולם, ואומרים שהמשלחת הישראלית היא המשלחת הגדולה ביותר בין המשלחות של מעצמות העל. צוות הסרטה הישראלי של חברה פרטית התארגן לצורך תיעוד הסלון, ואיתנו נמצאים שלושה נציגים של הצוות, הצלם אביטל בר גפן, המפיק בפועל דורון דנאי, גם טייס קרב לשעבר, והמהנדס שהוא איש הכל שלום קגן. אביטל, המורה המדובר ביותר של הסלון השנה הייתה כמובן עלייתו ונפילתו של מיג 29. איפה אתם הייתם באותו זמן? אנחנו היינו בין אנשים הבודדים שהיו על הגג מוכנים לקראת הנפילה. למה בודדים? כי זה היום הראשון של הסלון, זה יום שפתוח רק לעיתונאים, ירד גשם, היה קר, וכולם עסוקים בלהכיר אחד את השני. הנה, אנחנו רואים את זה. לאכול ארוחות טובות, ארוחת שחיתות, ואנחנו היחידים נאמנים לתפקיד. וואה. רגע, זה טעון פירוט הדבר הזה. זה אתה צילמת? כן. מדוע זה שודר רק אצלנו ובעצם לא באף מקום אחר בעולם? כי למעשה באותו יום היה שם ביקור למעשה של הנשיא הצרפתי. והרבה צוותים היו שם. והיה שם צוות צרפתי שצילם את האירוע, כפי שצוין קודם. באיכות פחות טובה, נכון? באיכות ירודה, טכנית ירודה, הייתי אומר. אבל הם למעשה היו הראשונים שהזדרזו לפרסם את זה בכל הרשתות, שהנה, יש לנו את האירוע בכל הסלון הזה. ואנחנו חשבנו שיש בין... נשארתם עם הסרט ביד. כמעט. כמעט, כי סך הכל, כעשר דקות אחרי שירדנו מהגג עם הצילום, פתאום הופיע רוסי, כי הוא לא חיוור ומזיע, ואומר, אני מבקש לראות את הסרט. אני רוצה באמת לראות את הסרט עם הסברים. אולי אתה, דורון, תסביר אותו. כן, אנחנו רואים את המיג בקטע של היעף הנמוך. כאן הטייס פותח מנוע, מקבל הזדקרות במנוע ימין, ראו את האש שיוצאת לו מהמנוע, המטוס נכנס לחוסר שליטה, כאן רואים את השלב של ההפלטה. החופה נראית מעל העיגול הצהוב, בתוך העיגול הצהוב רואים את הרקטה של הכיסא מפלט, זה האש, וזה הקטע שבעצם רואים עכשיו בתוך ההדגשה של העיגול הצהוב, את הטייס בשנייה שנפתח המצנח, שהוא כבר תלוי על הרצועות. תלוי על הרצועות, אפשר היה לראות שם שזה משהו כמו 2 מטר, וזה אחד שנולד מחדש. האמת היא שבקטע הראשון, בשלב הראשון, מיד אחרי, הרי לא ראינו שם הילוך איתי ולא יכולנו לעצור את התמונה. הייתם בטוחים שהוא מת? אז כולם היו בטוחים שהוא נהרג, כולל המשלחת הרוסית. היה גם צילום שלכם די נדיר של הסוחוי. כן, יום אחרי זה אנחנו... בואו נראה את הקטע הזה ואז תסביר לנו מעט. זה קטע שבאמת אף אחד לא צילם. רואים פה את הסוחוי שהוא המטוס הכי טוב בעולם מבחינת ביצועים לפחות שהוצג, נוחת, עם זווית אף מאוד גבוהה. ומשפשף את הזנב במסלול, עכשיו רואים את השפשוף וזה ארוך כמה פעמים, רואים את הניצוצות שיוצאות מהמנוע שנוגע במסלול. הקטע הזה, או שהם עושים את עצמם, או שהם באמת לא ידעו, אבל הם לפחות רשמית לא ידעו על קיומו. עכשיו, הם באו באיזשהו שלב, אחרי כמה ימים, אני לא אעריך בסיפורים, היה מסע ומתן, איך זה, בסוף הם באו לביתן הישראלי. משלחת מאוד נכבדה של הרוסים, וישבו וראו איתנו חומר מההתרסקות, ואחר כך, הנה הם. ואחר כך, כאן הם מגיעים לביטן, זה המהנדס הראשי של המיג 29, הבחור היותר מבוגר, וטייס הניסוי הראשי של הרוסים, והם ישבו איתנו ליד השולחן, תחקרנו את התאונה, ואחר כך אמרנו, יש לנו הפתעה בשבילכם, הם מאוד התפלאו, והקראנו את הסרט הזה עם השפשוף של הזנב, והפרצוף של הרוסי, כשהוא ראה את זה, אני חושב שאם אפשר לשדר את זה, זה שווה הרבה מילים, הדבר הזה. כן, אנחנו עברנו את זה. הבעת תדמה מוחלטת, ומאז, עד סוף הסלון, והיו עוד איזה 5 ימים, הם קראו לנו, הנה הצוות שרואה הכל. תיזהרו, הנה הצוות שרואה הכל. האם נכנסתם לתוך סוחוי? או מיג? כן, זה... ניסינו הרבה זמן להיכנס לתוך הסוחוי. זה היה המטוס באמת שהציג ביצועים הכי הכי מרשימים בסלון. המטוס הכי הכי, בקטע שהוא טס, כל האנשים עלו על הגגות ועל הרמפות, וזה היה פשוט המסמר של התצוגה. ונורא רצינו לראות איך המטוס מספר אחד בעולם נראה גם מבפנים, כי אנחנו מכירים את המטוסים שלנו, איך הם נראים מבפנים, והיה עליי לחץ מאוד מאוד כבד מצד הרבה גנרלים בחיל האוויר,
שידוע על הקשרים שלי עם הרוסים, אני הייתי שר החוץ שם, כל הזמן הסתובבתי עם שני רוסים, אחד בצד ימין, אחד בצד שמאל, וכל הזמן אמרו לי, אל תיתן להם שום דבר, רק אם הם ייתנו לנו להיכנס לסוחוי, אל תהיה פרייר, אל תיתן להם. ואני אמרתי, חבר'ה, תירגעו, בדרך דיפלומטית נשיג כל דבר. ובאמת לחצתי מאוד על הרוסים להיכנס לסוחוי הזה. יום אחד, כבר סוף סוף, אחרי איזה שלושה ימים של ריכוך והפצרות, החבר שלי שם, Chief of Protocol, אומר לי, יאללה, בוא, מסודר. שש אחרי הצהריים, אנחנו דוהרים לסוחוי, אחריי איזה משלחת של כמה חבר'ה כאלה מחיל האוויר. מגיעים ל... יש גדר כזאת, אי אפשר להתקרב למטוסים. הוא נכנס, יש לו טאג של הצוות הרוסי, כמובן שהוא מכניס את כולנו. מגיעים עד לזה, ואז ניגש איזה טכנאי, הטכנאי הבכיר כנראה, עם סרבל, סרבל כזה של טכנאים, משהו מאוד פשוט, שבכלל לא חשבתי שידבר איתנו, ואומר לו ברוסית, רק רגע, מה זה העניין הזה? אז הוא מסביר לו ברוסית, תשמע, זה הצוות שצילם, ואנחנו צריכים, ובוא, הם רק רוצים רגע אחד להיכנס לתא. אז הוא אומר לו משהו ברוסית, והוא מתרגם לי את זה, הוא אומר לי, הוא רוצה משהו בתמורה. אז אני ככה הרגשתי מאוד לא נעים, לא כך הבנתי. סיפור ארוך לקצר, מה הוא רצה? הוא רצה, אני בהתחלה חשבתי שהוא רוצה סיכה, כי התרביב הלאומי שם זה להחליף סיכות, בשביל זה אני עם סיכות. כל אחד ישר, את מתקרבת לפני שהוא אומר שלום, צ'יינג' ומחליפים סיכות. אז אני הצעתי לו סיכה, אבל הוא אמר לי, בשביל סיכה תקבל סיכה, ונתן לי סיכה אחרת. ממש הלחיץ אותי לפינה, והמתרגם כאילו חילץ אותי מזה ואמר לי, תשמע, הוא רוצה בתמורה להיכנס למטוס שלכם. הם חשבו מי יודע, הישראלים, עם איזה מטוסים באו לפי כמות האנשים שם. לקח לי קצת זמן להסביר לו שהדבר הכי גדול שאני יכול להכניס אותו, הכי מרשים בזה, זה מזלט. יהיה לו קצת קשה להיכנס פנימה. ואז אחר כבוד הוא נתן לנו לעלות. אני מאוד מודה לכם, שלום ודורון. ואביטל, תודה רבה.